ברוכים הבאים לשר השיכון. יובל, אתה לא רוצה לעבור הסבה לכתב ספורט למשל? כדאי. אני אגלה לך סוד, אני התחלתי את העבודה שלי בעיתונות לפני 30 שנה ככתב ספורט בדרום. אז תמיד יש לי לאן לחזור. טוב, קודם כל תודה לשר זאב אלקין שהצטרף אלינו, אנחנו ממשיכים במרתון של השיחות עם הפוליטיקאים, מיד אחריו שר הרווחה מאיר כהן. תשמע, השר אלקין, הראש שלך עמוק באוקראינה ובצדק, ברמה האישית אתה נולדת אולי באחת הערים הכי מופגזות היום באוקראינה, בחרקוב, נכון? ועדיין יש לך משפחה שם. חרקוב ברוסית, חרקיב באוקראינית. כן, אנחנו תמיד מלבלים בשמות האלה. יש לך עדיין משפחה שם, נכון? כן. ו? ויש לי משפחה שם, כל מה שזה אומר, מה אני חושב בלילות ואיזה ערוצי טלגרם אני פותח כל שעה, כן. אתה יודע, הייתה פה, קודם כל אני רוצה לשאול אותך גם על נאומו של נשיא אוקראינה, זלנסקי, אתמול. מה חשבת על הביקורת, בעיקר של דוברי הימין, של חברי כנסת בימין, של שרים בימין, על ההשוואה הזאת שהוא עשה לשואה? בעיניי זה לא עניין של ימין ושמאל. אני מאוד מעריך את הנשיא זלנסקי, מכיר אותו אישית לא רע, היו לנו לא מעט שעות של פגישות ושיח, ומכיר את כל הסביבה הקרובה שלו. אני מבין באיזה מצב לא פשוט הוא נמצא, והוא מנהל, מוביל את אוקראינה בגאון רב בסיטואציה הקשה הזאת, ולבי איתו ועם העם האוקראיני, אבל השוואה לשואה בעיניי לא הייתה רלוונטית, זה לא עניין של ימין ושמאל, שואה זה אירוע מאוד ייחודי, והוא היה יכול להגיע לציבור הישראלי ולתת ביטוי לסבל של העם האוקראיני, בלי השוואה הזאת לדעתי גם ביעילות יותר גדולה ממה שזה קרה, טעות. גם נשיאים טועים, וגם נשיא יהודי יכול לטעות, ודווקא ממנו כיהודי הייתי מצפה שבעתיים להימנע מההשוואה הזאת. אז זהו, אתה יודע, הדברים האלה מחברים אותי לדברים שאמרה פה לפניך שרת הפנים, בתחילת הפאנל שרת הפנים איילת שקד, היא אמרה שאומנם היו כמה חסידי אומות העולם מאוקראינה, אבל ככלל אוקראינה הייתה מדינה אנטישמית כלפי היהודים, בוודאי במלחמת העולם השנייה. אני חושב שזה גם דוגמה לאמירה מזעזעת ודוגמה של בורות, אני מאוד מצטער על זו שזו... כן, זו, בורות? בורות מוחלטת. כשמדובר על מלחמת העולם השנייה, היו לאוקראינה פרקים מאוד קשים בהיסטוריה, מול ההיסטוריה היהודית, אבל במלחמת העולם השנייה, קודם כל לא הייתה מדינה כזאת אוקראינה, כן, כדאי להזכיר לשרת הפנים, אוקראינה הייתה חלק מברית המעצות, ורוב מוחלט של אוכלוסיית אוקראינה היו סובייטים טובים, מה המשמעות? נלחמו בשורות הצבא האדום מול הנאצים, נהרגו הרבה מאוד אוקראינים במלחמת העולם השנייה, גם בקרבות מול הנאצים, היו פרטיזנים, היו אוכלוסייה אזרחית שנהרגה, היו אוקראינים ששיתפו פעולה עם הנאצים, הם היו מיעוט, התופעות של ניסיון להפוך אותם לגיבורי האומה באוקראינה של היום ראויות לכל גינוי, בוודאי מאיתנו כישראלים, וזאת הייתה עמדתנו לאורך כל הדרך, אבל להגיד משפט שאוקראינה ככלל, או עם אוקראיני ככלל, הוא שיתף פעולה עם הנאצים, זה אמירה פשוט בורות היסטורית. אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, מדברים על מאמצי התיווך של ראש הממשלה נפתלי בנט בין רוסיה לאוקראינה, אבל אתה נמצא שם מאחורי הקלעים, כי לך למיטב זיכרוני יש משהו כמו 100 שעות עם... יותר נדמה לי כבר. יותר מ-100 שעות עם פוטין, כן. ואתה גם מכיר ברמה האישית את זלנסקי. אז אולי תגיד לנו מה קורה שם במאמצי התיווך האלה, ואיפה אתה נמצא שם בתפקידך ככה מאחורי הקלעים? טוב, קודם כל ברור לך שהתשובה לזה תהיה שתיקה, שאני לא אגיד לך מה קורה במאמצי התיווך, אני גם ממליץ לכולנו לא להפריז בחשיבותנו בתהליך הזה, אנחנו תורמים תרומה חשובה, מה שאפשר, בנסיבות האלה יש לנו כמובן אינטרס גדול מאוד שהמלחמה הזאת תיגמר כמה שיותר מהר, זה סבל לאנשים רבים, הרבה הרוגים, וכמובן יש קהילה יהודית גדולה שם. לא, אבל כשציינתי שיש לך, אמרת, יותר מ-100 שעות עם הנשיא פוטין, אתה יכול לנסות להבין מה עומד מאחורי המהלך הבאמת הנורא והיום הזה? אני חושב שאני יודע לנתח, הרי לא במקרה הייתי בין המעטים שלצערי צדקו, כשאמרתי בכל השלב שלפני שכולם גיחכו על האופציה שתיפתח מלחמה, כמו שאתה יודע. במאמר מוסגר, היה שר בממשלה, לא ננקוב בשמו, שאמר שקודם כל יגיעו חייזרים לאוקראינה לפני שהרוסים ייכנסו, אבל בסדר, תמשיך. אני לצערי חששתי שכן תהיה מלחמה, ולצערי צדקתי, הייתי מעדיף לטעות.
אבל את התובנות שלי אני ברשותך אשאיר עם עצמי ועם מאמצי התיווך שלנו ולא עם התקשורת בשלב הזה. יבוא יום שאני אדבר, אבל אם אנחנו רוצים להועיל, אז יש זמנים שבהם צריך גם לדעת לנצור את לשונך, ולכן זה עדיין עוד לא הגיע הזמן לדבר על מה אנחנו כן מצליחים לעשות ומה לא במאמצים האלה. אוקיי, אתה יודע, האשימו את הממשלה בבלבול מוחלט, בעיקר את שרת הפנים איילת שקד, בעניין המתווה לקליטת הפליטים. בסוף, אתה הצלחת לשנות את עמדתו של ראש הממשלה נפתלי בנט, כך שהוא קיבל, או היה קרוב יותר לעמדתך, מאשר לעמדתה של איילת שקד. מה בעצם הסברת לו? אני שוחחתי גם איתו וגם הרבה שוחחתי עם שרת הפנים, אנחנו ביחסים טובים, לפעמים יש לי ביקורת עליה כמו ששמעת עכשיו. שמענו. אני מניח שגם לה יש לפעמים ביקורת עליי וזה בסדר בין העמיתים למקצוע, אבל סך הכל אני מעריך אותה וחשבתי שהיא שוגה כשהיא יצאה בעמדה הראשונית שלה בנושא של אזרחי אוקראינה שמגיעים לכאן. בכלל, יש לנו הסכם מדיני חתום עם אוקראינה, ואני סברתי שהרעיון שנהיה מדינה יחידה בעולם שלוקחת מדינה במלחמה ובפועל משגה או מבטלת הסכם מדיני איתה ועושה את זה חד צדדי, זה בערך כמו שתאר לעצמך מה היה קורה עם למדינת ישראל, האיחוד האירופי, בפעם הראשונה כשיפלו פה טילים, היה מודיע, אני לא מאפשר יותר לישראלים להיכנס לאירופה בלי ויזות. איך אנחנו היינו מגיבים לזה? ולכן חשבתי שזה מיותר, גם החשש של הילד, וזה מה שניסיתי להסביר לה, הוא מיותר לחלוטין, כי סך הכל כל אוקראיני היום יכול לקבל באירופה חבילת סיוע משמעותית, אישור עבודה, סיוע בדיור, אין להם שום סיבה לבוא לפה, ולכן ההיסטריה הזאת לא היה לה מקום, ואני שמח שבסוף, לא באופן מלא, אבל חלקית הצלחתי לשכנע, והיא קיבלה את, חלקית את עמדתי, והגענו לפשרה, שבפועל כרגע מאפשרת פחות או יותר לכל מי שרוצה לבוא, לפחות כרגע. אתה יודע, מעניין אותי שאתה אומר היסטריה, זה ממש לא מחמאה להתנהלות של הממשלה בעניין הזה. לא, זה לא התנהלות של הממשלה. התחיל איזשהו שיח ציבורי בחוגים מסוימים בארץ על כך שמיליוני פליטים אוקראינים יציפו את ישראל. אני חושב שזה חוסר הבנה מוחלט של התנאים הכלכליים שעומדים מאחרי ההגירה, כמו שאמרתי. אגב, בעשור האחרון עברו פה מיליון אוקראינים, מהם נשארו 14,000, כן? תחשב בעצמך מה האחוז. כן. ובסופו של דבר היום, כשכל אוקראיני יכול לקבל באירופה סיוע נדיף, ופה, אם הוא לא זכאי חוק השבות, הוא לא מקבל כלום, אפילו לא ביטוח בריאות, אז אין סיבה לחשוש שהמונים ינהרו לכאן, אין פשוט היגיון כלכלי. מגיעים לפה אנשים שרוצים להתארח אצל חברים שלהם או קרבי משפחה תקופה מסוימת, בתקווה שהם יוכלו לחזור לאוקראינה. אם הם ישתכנו שאי אפשר לחזור, הם ייסעו לאירופה וישתקעו באירופה, שמציעה להם תנאים הרבה יותר טובים ממה שאנחנו. אז אל דאגה, לנו יש לפעמים נטייה כזאת לראות את ישראל כמעצמה ומרכז העולם. טוב, בוא ברשותך נדבר על טיפה יותר צנועים. בואו ברשותך נעבור לדבר על נושא שפחות נוח לך לדבר עליו, אבל בהחלט מציק לציבור הרחב, מחירי, אתה יודע, כמו שעשיתי עם מרב מיכאלי על הפקקים. דווקא בשמחה אני אדבר עליו. אני רוצה לשאול אותך באמת על מחירי הדיור. תראה, בשנה אחת מחירי הדיור עלו ב-13%, לא ב-2% או ב-4% או במדד או בלא משנה מה, 13%, זה מטורף. קודם כל, זה נכון שזה מטורף, ולצערי, ביום שנכנסתי לתפקיד כשר השיכון, צפיתי תוצאה כזאת, כן? זה בדיוק כמו עם המלחמה, אני יכול להגיד. אתה שחקן לשחמת מקצוען. לא, פשוט כל הנתונים, זה מתמטיקה, יובל, זה מתמטיקה, הנתונים היו על השולחן. מה, ידעת שזה יהיה המספר? כן, אני דיברתי סדר גודל 11-12%, בשנת 21 זה היה 11% וקצת, אם אתה סופר כאילו מחודש פברואר עד פברואר, אז אתה יכול להגיע ל-13%, אבל זה בערך המספרים. איך ידעתי? מאוד פשוט. אני ידעתי מה קרה במדינה בשנה הקודמת. כששיווקו במדינת ישראל, בגלל שלא היה פה תקציב מדינה, והמדינה בגלל זה לא השקיעה בתשתיות תמכות בנייה, וראשי הערים עצרו שיווקים, כשידעתי שסך הכל בשנת 20 היו 50,000 שיווקים ו-25,000 עסקאות, אז היה ברור שיש פה פער גדול בשוק, והיה ברור שהמחירים יזנקו לשמיים. בקיצור, אתה אומר ביבי.
לא, זה כולנו. בסוף כולנו, מה זה ביבי? בסוף הייתה פה מדינה והמערכת הפוליטית... לא, אני אומר את זה כי בזמנו שאלו את נתניהו, כשהראש ממשלה, מי השם במחירי הדיור, אמר אולמרט, בערך אחרי זה 7 שנים. אז אני, אתה יודע, יכול להיות שהכי נוח לגלגל תמיד את הכדור... לא, אבל יש מציאות. אני נותן לך מספרים. עם מספרים כאלה, 50,000 שיווקים בשנה ו-25,000 עסקאות, לא הולכים למכולת. המחירים, אם זה היה ממשיך, המחירים היו ממשיכים להאמיר. עכשיו, איפה אנחנו נמצאים היום? אנחנו, למעשה, הממשלה הזאת, הרי הוקמנו באמצע שנת 21. אנחנו עד סוף שנת 21 שיווקנו 100,000 יחידות דיור, פי שניים משנת 20, פי 1.5 מהשיא של כחלון בסי, כן, של 70,000. הגענו okay. בשנת 21 ל-60,000 עסקאות, עוד פעם, יותר מפי שניים ממה שהיה בשנת 20, ויותר ממה שהיה 50,000 השיא של כחלון. ונתון אחרון שהתפרסם רק אתמול, 63,000 פלוס התחלות בנייה, שיא ישראלי ב-26 שנים האחרונות, והכל בחצי שנה, לא בשנה. טוב. כי כשהוקמה הממשלה, הנתונים היו הרבה יותר נמוכים. לכן הצלחנו לשנות פה את המציאות. עכשיו, השינוי הזה צריך לתרגם אותו גם לשינויים במחירי הדיור, והיות וזוגות צעירים בישראל לא יכולים לחכות לזה, אז אנחנו גם מפעילים תוכנית שכמו שאתה יודע גורמת לעניין ציבורי רב, זה הגרלות שיתחילו ממש עוד מעט, כן. של סיוע לזוגות צעירים לקנות דירות בהנחות גדולות, עוד פעם מחזירים מה שהיה בתקופה של משה כחלון, מגיע לו קרדיט על זה, ולצערי שנתיים גם זה לא היה, ואחרי ההפסקה הזאת, הגרלות חוזרות, ואנחנו הולכים להגריל השנה מספר C, גם הוא עוד לא היה, 30,000 יחידות דיור לפחות לזוגות צעירים בהנחות של מאות אלפי שקלים. טוב, תראה, אומרים לי באוזניה שזמננו תם וחרגנו, אז אני אפילו לא הספקתי לשאול אותך מה יקרה עם תקווה חדשה שלא עוברת את אחוז החסימה, בוא נשמור את זה לשנה הבאה, אולי כבר נהיה יותר חכמים. היות ואני מקווה שהממשלה הזאת סוף סוף תיתן יציבות למדינת ישראל, ובאמת היא תתפקד כמה שנים, אז יהיו לך עוד כמה שנים לשאול אותי את השאלה הזאת. תודה רבה, שר זאב אלקין.